אתמול ב5 אחרי הצהריים הלכנו עם אמא למכולת, ובדרך ראינו שהגן שלנו סגור. הנדנדות עומדות בין העצים הגבוהים, והפרחים כאלה נמוכים ובלי צבעים, כי הגן שלנו סגור. קוביות נרדמות מסודרות בסל, ואין שם אף ילד שיבנה מהם מגדל. קוביות קטנות מסודרות בסל, ואין שם אף ילד שיבנה מהם מגדל. אין שם אף גננת שתגיד מה מותר ומה אסור, וכל הספרים מסודרים על המדף כי אין מי שישמע סיפור. לה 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 קוביות קטנות מסודרות בסל, ואין שם אף ילד שיבנה מהם מגדל. דות עומדות בין העצים הגבוהים, והפרחים כאלה נמוכים ופצבעים. אתמול ב5 אחרי הצהריים הלכנו עם אמא למכולת, ובדרך ראינו שהגן שלנו סגור. זה לא כל כך נעים לראות גן סגור, זה לא כל כך נעים לראות גג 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 סגור. אתמול ב5 אחרי הצהריים הלכנו עם אמא